ליגת קיץ קצת. צריך להיות פה קרב בסופו של יום, כי... הנה הקרב שלך, ארצ'י גודווין, עם הדנק. ימי מנוחות, אלעד חושבת שהיא תנצח... יש לאלעד את דוליטל, מצוין היום. עשית פה, אבל ההגנה שלה... לא, עזוב, גם היא מנצחת היום, אתה יודע, כל משחק... כן, זה לא תלוי בה בכלל. זה לא תלוי בה, היא צריכה לנצח הכל, וש... יפה שורמן. הריבות שלה בעיקר. ריאן אלן לפאטון מול אנטוני בראון עושה את הפעולה הנכונה. העונשים הגרועים שהיו לנו בליגה בעשור האחרון, והוא היה פה בעשור האחרון בהרבה מאוד מקרים. תראה את הכדור של אובר לפאטון עם הדק והעבירה של ארצ'י גודווין. גל כל הבעיה על הגן באלעד בעמדה מספר אחת. הוא הרווח את הצ'אנס הזה ביושר. הנה ראשון עוד תראה את... אבל זה לא משנה הרבה, כי ראשון לציון עם סל אחד בסך הכל במחצית הזאת. אנטוני בראון יש סל. של דומיניק ארצ'י, שחק בהרצליה. של ארצ'י מגווייר. טוני דאגלס בשעה טובה עם שלושה ראשונה. חצי דקה בתוך הרבע הרביעי, אין עד נקודות. דאגלס לשוחמן על קו הבסיס חודר. עושה את הריברס. פאול רביעי של שוחמן אחרי הסל היפה של זו מול שניידרמן, מוציא את זה החוצה לאביבי. טוב, אני לא מאמין לך, באמת שאני לא מאמין לך. את הילד זהו זה, מכבי ראשון לציון יורדת לליגה הלאומית לראשונה אחרי 34 שנים.